in my lungs, but now it looks clearer, a bit clearer. So that's why they. מה זה מעצבן? אז זהו, זה האור, מה שאמרת. יופי. זה מה שהתכוונת לעבור לזה. It's just, I guess it's like just a matter of safety, you know. מה זה, משהו חזק? כן. תכוון עליך, הכי טוב. סובב פשוט, סובב פשוט. זה לא 180. אני אגיד שעוד אולי 20 שנה אין איזה אקסנטל מיטלי, אבל... וואי, דרור. זה טוב. זה ממש עושה אם החברים יראו את זה, אז זה מצחיק. כנראה תשתעשע מזה. טוב, אתה. ואז יהיה בקבוק, אני לא יודע אם מצלמה תשרוד. כן, אבל אפשר את המזכרת בלי האור.